התורה הגדולה ורחבה מן ים, וככל שאדם ילמד יותר, יבין יותר. בישיבה של רבנו תם היה 60 תלמידים. 60 תלמידים, כל תלמיד היה בקיא במסכת שלמה. וכשהיה קושיה ממסכת למסכת, היה אומר, יקום תלמיד של מסכת סוכה, והתארץ לנו את הקושיה של התלמיד במסכת יבמות. כי כל תלמיד היה בקיא במסכת אחת ישר והפוך. והיו לומדים ביחד ומתפלפלים. אז מה זה מפני שיבה תקום? אז יש אדם אומר, אני, יש לי זמן, אני יכול לעשות תשובה, יכול ללמוד תורה, יש עוד זמן, החיים ארוכים, 70 שנה לפניו, ותדעו לכם, בכל גיל אדם אומר את זה. בין אם הוא בן 16, בין אם הוא בן 25, בין אם הוא כבר הביא ילדים, בין אם הוא כבר סבא, בן 60, הוא עדיין מרגיש שיש לו זמן. איך אומר הזוהר הקדוש? עזל בנס בהיה עלמה, וחשיב דדילהו תדיר, דדילהו תדיר, והוא השתער בה לדרי דרי. אדם הולך בעולם הזה, וחושב שהעולם הזה שלו, הכל שלי. אני יכול להנהנות, לקייף, לעשות מה שבא לי. לא משנה איזה גיל. וחשיב דדילהו תדיר, ששלו העולם הזה לעולם, קנה אותו באיזה קניין. והוא השתער בה לדרי דרי. והוא חושב שהוא יישאר פה לנצח. כך אומר הזוהר הקדוש. אבל פה שואלים בעלי המוסר, איזה טיפש, איזה פתי יחשוב שבאמת הוא יישאר פה לנצח? הרי כל, סוף כל בהמה לשחיטה וסוף אדם למיטה. שמעתם על בן אדם שלא מת, שמעתם על בן אדם שנשאר חי לעולם, אין דבר כזה. אז איך ייתכן שבן אדם יחשוב וידמיין שהוא יישאר פה לעולם? אומרים בעלי המוסר שיש הבדל בין הידיעה בראש לבין ההרגשה בלב. בידיעה בראש אין לך בר דעת שיחשוב שהוא יישאר פה לעולם. כולם יודעים שיהיה יום שיצטרכו לתת דין וחשבון לפני בורא עולם אחרי 120 שנה. אבל בהרגשת הלב, אדם חי על מי מנוחות כאילו הוא יישאר פה תמיד, יישאר פה לנצח. וזה הטעות שהיצר הרע מנחיל לאדם. נותן לו את ההרגשה הזאת, יש עוד זמן, מה הלחץ? מה אתה לחוץ? אפשר שבוע הבא, אפשר עוד יום אחר. למה צריך עכשיו? למה אני צריך עכשיו? יגיע היום שאני אתחזק, יגיע היום שאני יתמיד, יגיע היום שאני אחזור, יגיע היום שאני אשמור, שאני אתחזק בקשרות, יגיע היום שאני אתחזק בשמירת שבת. יגיע, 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 יגיע היום. כל החיים שלו הוא ביגיע היום. אז איך בן אדם עושה? אז אדם שחי ככה, בחיים לא יזדרז. אז בשביל זה פרסה ביטוח, לא משנה. אבל רואים מכאן שיש הבדל מהותי בין מה שאדם יודע בראש לבין ההרגשה שבלב. והעבודה שלנו זה להשיב אל הלב מה שאדם יודע בידיעה ברורה. וידעת היום והשבותה אל לבביך, זה הידיעה. והמרחק בין המוח ללב, נכון? אמנם זה מרחק של אמה קטנה, חצי מטר. אבל בפועל, להשיב אל הלב, זה כמו מכאן ועד החלה, זה מרחק שמיים וארץ. כי העבודה היא, מה שאתה יודע בראש, תשיב את זה אל הלב. אתה יודע שלא טוב לך סיגריות. אתה יודע שהתאווה הזאת תהיה רק באוכריך. אז למה אדם עושה את זה? הוא חי באיזו ידיעה? לא, לא, יהיה בסדר, יהיה בסדר. לכן הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. כי הם לא נותנים למוח לחשוב, הם לא נותנים למוח, הם לא נותנים לאדם לחיות על פי מה שהוא יודע, על פי מה שטוב לו. לכן, אמרה התורה, מפני שיבה תקום. מפני שיבה, לפני שיגיעו ימי השיבה, תקום. תקום, תפשפש במעשיך. תקום ותזעק לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני רוצה לחזור בתשובה. אני רוצה להתחזק, אבא שבשמיים, תקרב אותי אליך, קשה לי, תעזור לי להתגבר. מפני שיבה, תקום עוד לפני שיגיעו ימי השיבה. כי כשאדם עושה תשובה בימי השיבה, זה לא תשובה מעל יתה. חזק וברוך. הגיע לגיל כזה, כבר אין לו תאוות, אין לו יצרים. עכשיו הוא נזכר לחזור בתשובה, עכשיו אתה נזכר. זה גם טוב, זה מעלה גדולה. אבל זה לא מעלה משובחת כמו שאדם. בשיא בחבותו, עם כל הכוח שלו, עם כל העולם לפניו, והוא חוזר בתשובה, עוזב ענייני העולם הזה, עוזב את כל הנאות וכל הכיופים, ומקריב אותם לפני בורא עולם,
אין לך דבר גדול יותר מזה. עשה רצונו כרצונך. כשאדם מבטל את הרצונות שלו, את היצרים שלו, בשביל לעשות את רצון השם, רצון אבינו שבשמיים, אז עשה רצונו כרצונך כדי שיבטל, כדי שיבטל רצון אחרים בפני רצונך. זה שעת רצון מאוד גדולה בשמיים. כשאדם בא בשיא הכוח ויש לו עכשיו, הוא הולך לעשות עבירה, הוא מתגבר, הוא שומר את העיניים, שומר את המחשבה, הוא מתפלל לבורא עולם, אומר רבי אהרון רטה, באותה שעה יכול לבקש מה שהוא רוצה. מה שהוא אתה רוצה, אתה תקבל. למה? כי ביטלת את הרצון שלך מפני רצון השם, אף הקדוש ברוך הוא יבטל רצון אחרים, כל הקטרגים, כל המסטינים, כל הבעיות האלה שהיה לך, שמהם הקדוש ברוך הוא, שמנע ממך לקבל את השפע, הקדוש ברוך הוא עכשיו יחולל, יהפוך סדרי עולם, לתת לך את מה שאתה ביקשת, את מה שאתה רצית. לכן זה שעת רצון מאוד גדולה. מפני סיבה, תקום עוד לפני שיגיעו ימי הסיבה, תקום כבר שאתה עוד צעיר לימים. תחזור בתשובה, תתקרב לבורא עולם, תזעק לקדוש ברוך הוא. ולכן תשימו לב, סיבה, תקום. והדרת זה סופי תיבות מיתה. כשאדם לא יודע מתי יגיע מותו, אז זה אומר שתתעורר. כבר מעכשיו תתעורר. מכירים את המעשים, אותו בחור ישיבה, בחור ישיבה שיושב ולומד תורה, שומר על הסדרים פחות או יותר, באף סכנה, הולך, יש לו, איך אומרים, יושב ולומד, אבל אמר, יש לי זמן, ברוך השם. יום אחד עשו לו בדיקה רפואית, הרופאים אמרו לו, גילו שיש לו את המחלה. והמחלה כבר הייתה במצב כזה, כשכבר אין מה לעשות, אין מה לעשות. והוא אמרו לו שלושה חודשים, הוא כבר ימות. קיבל את זה מאוד קשה, אבל לא מבחינה גשמית, כאילו הוא הלך החיים, אלא אמר, מה הספקתי? מה הספקתי? אדם מאמין, לא מפחד מהמוות. זה כמו לעבור חדר. היום פה, מחר שם. ממה אדם צריך לפחד? אם הוא לא מוכן מספיק. אם הוא יגיע למעלה בשמיים ולא יהיה מוכן, או מה מחכה לו בשמיים, ישאלו אותו שאלות, שאלות לא קלות, שאלות קשות. אם הוא לא יהיה לו תשובות, אחרי 120 שנה אדם עולה בשמיים, שואלים אותו, עסקת בתורה, קבעת עתים לתורה, נסעת ונתת באמונה, וכן על זה הדרך. יש לו כמה שאלות שם שהוא צריך להיות מוכן, ושואלים אותו לפי סדר השולחן ארוך, מסופר על רבי ישראל מסלנט, שגם שהוא היה זקן מופלג והיה קשה לו לקום ולהגיע לבית הכנסת, הולך לאט לאט לאט, צעד אחר צעד, צעד אחר צעד, הבית הכנסת לא היה כזה קרוב, שאלו אותו תלמידיו, רבנו, אתה לוקח לך כל כך הרבה זמן, מה שאנחנו לוקח לנו 5 דקות, לוקח לך חצי שעה, ואתה מגיע מותש לבית הכנסת, וככה כל פעם שחרית, מנחה וערבית, למה אתה כל כך מתאמץ רבנו? אמר להם תלמידי היקרים, כתוב שכשאדם יגיע לשמיים, אז שואלים אותו על פי סדר השולחן ערוך. מה יפתחו לו? איך יבדקו אותו? פותחים לו בחינה, בוא נראה. סעיף ראשון, קיימת? סעיף שני, קיימת? בוא נעבור. סימן ב', סעיף א', קיימת? סעיף ב', הלאה. עוברים אחד אחד. ככה, לפי סדר השולחן ערוך. שמים אור החיים, אחרי זה יורד דעה, חושב משפט, אבן העזר. מוכנים, שואלים אותו. אמר להם, מה הסעיף הראשון בשולחן ערוך? התגבר כארי לעמוד בבוקר לעבודת בוראו, שיהיה הוא מעורר השחר. לכן הסעיף הראשון זה התגבר כארי. ללכת ולעבוד את הקדוש ברוך הוא בכל מצב. גם כשאדם עייף, גם כשאדם חלש, גם כשלא נוח לו, גם כשבחוץ חורף ויש מזג אוויר סגרירי וקר ולא נעים, או שבחוץ חם מאוד, הוא הולך ועובד את השם יתברך בכל מצב. גם כשהוא זקן. אמר, אם ככה, איך אתם רוצים שאני אעלה לשמיים? יפתחו לי שולחן ערוך, ועל הסעיף הראשון אני אפול? על הסעיף הראשון להתחיל ברגל שמאל? זה אני לא מוכן. לכן את זה אני עושה בסירות נפש, כדי לקיים את ההלכה הזאת. כדי שעל ההתחלה כבר אני אהיה בפלוס. כבר אני אהיה בזכות. אז נחזור למעשה עם אותו בחור ישיבה. אמרו לו, המצב של המחלה שלו כבר בצורה שאי אפשר להציל, 3 חודשים נשאר. ישב הבחור והתבונן, אמר, מה עשיתי? בקושי הספקתי ללמוד. סיימת כמה מסכתות בודדות וזהו, איך אני אגיע לשמיים?
אפילו חצי שעס לא עשיתי. קיבל על עצמו לשבת וללמוד. הוא לא דיבר עם אף אחד, לא ענה לטלפונים, לא דיבר אפילו עם בני משפחתו, לא רצה להתעסק בשום דבר אחר, אלא אך ורק במה? בלהכין צידה לדרך הארוכה שיש לפניו. מה זה דרך ארוכה? מסופר על רב חיסדה. רב חיסדה, האמורה, קודש קודשים, היה יושב ולומד תורה, זקן, המצב הבריאותי שלו לא היה כזה מי יודע מה. הייתה אומרת לו ביתו, אבא, תלך ללמוד, תלך לישון. די, כמה אתה? כבר מאוחר, אחת בלילה. היה אומר לה, עוד מעט, עוד מעט. בא אחרי חצי שעה, אבא, נו, כבר השעה מאוחרת, אחת וחצי, אתה צריך לשמור על הגוף שלך, לשמור על הבריאות שלך, שיהיה לך כוח, כבר מאוחר לך, זה לא טוב בשבילך. עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט. בא עוד הפעם, די, אבא, זהו, אני לא מוכנה, אתה צריך לשמור על עצמך. אתה כל הזמן אומר לי, עוד מעט, מה יהיה? אמר לה, עוד מעט יגיעו יומי, דאריכה וקטינה. יגיעו ימים ארוכים וקטנים. ונינו מטובה, ואז נוכל לישון הרבה. עכשיו צריך לישון? יגיעו ימים ארוכים וקטנים שנוכל לישון. מה הכוונה? אומר רש"י, יגיעו ימים ארוכים בקבר. שמה זה נצח, זה הרבה זמן, שנים רבות, אין סוף. וקטינה, אבל הם יהיו ימים קטנים. ממה הם קטנים? מתורה ומצוות. כמה שאדם יעשה, אדם יגיד, למה לא עשיתי יותר? ולעתיד לבוא, בעולם הבא, כל אחד ואחד, כל צדיק וצדיק, נחווה מחופתו של חברו. מסתכל, הוא אומר, וואי, תראי איזה עולם הבא, זה הצדיק הוא קיבל. זה שהיה שכן שלי. אפילו שהוא לא צדיק, שכן, אדם פשוט הולך, וואי, איך הוא קיבל כזה שכר עצום? כי הוא הלך לשמח חתן וקלה, כשהיה לו קשה. למה אני לא יכול, למה אני לא הייתי יכול לזכות ככה? למה? אני רואה שהוא ישב ולמד תורה גם כשאחרים לא למדו תורה. בערב שבת היה לו קביעת עתים לתורה. איזה עולם הבא הוא מקבל? מוצאי שבת, ימים טובים, וכן על זה הדרך. יש מצווה, יש מת מצווה, ויש מצווה מתה. אתם יודעים מה ההבדל? מת מצווה, זה אדם שאין לו קוברים. ומצווה מתה, זה מצווה גם כן שאין לי שיעשה אותה. אם יש לפניך כזאת מצווה, קפוץ, רוץ, תעשה אותה. השכר שלה בהרבה יותר. היא המצווה הזאת תעלה ותסנגר עליך למעלה בשמיים. כמו אותו מעשה עם אותו אחד שהיה אדם פשוט ונפטר והגיע לשמיים ובא אותו אחת וסנגרה עליו והמליצה עליו ואפילו בזמן ההלוויה שלו הגיע לשם אישה. מאיפה הגיעה הזאת? אומרים זאת מסכת חגיגה. זאת המסכת הזאת שמונה למסכת חגיגה. שהייתה, שהוא היה יושב ולומד כל הזמן, חוזר ויושב ולומד כל הזמן מסכת חגיגה, עד שהיא נברא, זה היה מלאך, והיא באה וסנגרה עליו בשמיים. אז זה מצווה מתח שאין מי שיעשה אותה. אז כשאדם רואה את הדבר הזה, עכשיו אותו בחור ישיבה, ישב וקיבל לעצמו למסיים את כל השס. אתם יודעים כמה דפים יש בשס? זה הרבה, זה לא פשוט, לא יודע איך הוא למד את זה בעיון, בבקיאות או בגרסה, אבל הוא ישב ולמד, כי הוא הבין, אין עוד זמן אחר. אין עוד זמן אחר, מפני שיבה תקום כשנפנה שזה קורה. ואז באמת, עשו לו עוד בדיקה, וראו שהבדיקה הקודמת היא הייתה טעות לגמרי. היה טעות. לא היה שם, היה שם, לא יודע מה שהיה שם, זה בלבול וזה. הוא אמר, ברוך השם, אני שמח שהייתה טעות. כששאלו אותו, אמר, אתם לא יודעים, כשקיבלתי את הבשורה, כשקיבלתי את הבשורה, הרגשתי ממש הרגשה מאוד מאוד נוראית. לא עליכם, אבל אם נחשוב על זה למפרע, אני שמח שכך קרה. כי אני חשבתי, כל אחים לפניי, יש עוד זמן, אז אתם יודעים, אדם לא מתאמץ. אבל כשקיבלתי את הבשורה הזאת הנורא, אמרתי, עכשיו אני חייב לקום ולעשות מעשה. עכשיו אני חייב להתמיד בתורה. ואמרתי, בזכות זה, זכיתי לסיים את השס. כשאדם מתבונן בדברים האלה, הוא מבין, אין עוד זמן אחר. וטוב, יום אחד קודם. השם יתברך יזכה אותנו שנזכה באמת לעסוק בתורה, מצוות, להקדיש את הזמן לתורה, למצוות, ליראת שמיים אמיתית, ונזכה שהקדוש ברוך הוא יתמלא לנו ברחמים, ימשיך עלינו שפע קדושה וטהרה ממרום כן יהי רצון.